הנה יחידת מגורים לדוגמה ברחוב שבטי ישראל 62 ובעליה מר יחיה גרופי. הסכום שנדרש מר גרופי לשלם הוא 5,114 שקלים ו3 אגורות. אני פה 30 שנה לבד. לא דרשתי מדרכה, לא דרשתי כביש, לא טבעתי שום דבר נמי. אם הם יבואו ויעשו את זה... חביבי, הם מסדרים בבתים בהכל יהיו בריאים. אני רק מחפש בזה גברות, לא מחפש שום דבר. כמה דרשו ממך לשלם? 52 מיליון. ובסך הכל יש לי בטוח לאומי. מה יש לי? מה אני אשלם? מים, חשמל, מסעירייה, מגרגעי ישראל, הכל. וממה אתה חי? על אללה. ואם יעשו לך כביש ומדרכה בלי כסף, אתה מוכן? מי? העירייה, בחינם. אני לא יודע. יפריע לך? אני עוד לא מחפש, אני מחפש בזה גברות. לא מחפש שום דבר.